כשיש מישהו בשער שומר, אז אתה מרגיש קצת ביטחון יותר. אפילו הילדים הקטנים מספרים, יש בחוץ אנשים ששומרים עלינו. הדבר הקטן הזה מרגיש הרבה יותר בנוח, והרבה יותר בטוח שאתם כאן. נורא מרגש לדעת שיש אנשים שפשוט באים ככה כי הם טובים ורוצים לעזור. הם לימדו אותי שלהתנדב זו דרך טובה. שרק יהיו עוד אנשים טובים שיעשו מעשים כמוכם. מה גרם לך להביא את הסלסלה? כי אמרו לי שיש אנשים שמתנדבים לשמור על הגן, אז שיהיה להם כריכים ואוכל לאכול. אני ממש מודה ליוזמה החברתית שיש לארגון הזה. פה מרגישים את עם ישראל, וזה הייחוד שלנו, וזה המיוחד שלנו. כמו שכתוב, כל ישראל ערבים זה לזה. עם ישראל חי, כולנו יחד. התנדבות, העשייה, הרצון, המשותפות, שזה מה שיאחד אותנו בסופו של דבר. אני מקווה שכולנו נוכל לתרום זה לזה ולהמשיך להיות באחדות. תודה. כיפק לטובים!